הבעיה היא כזאת, תארו לעצמכם שעכשיו נכנס פקח מגמול השתלמות, לך תסביר לו. אולי בשלבים. עכשיו, אני אצלם מהצד. למה? כי אנחנו גם לומדים וגם לומדים איך לומדים, נכון? אתה מצלם אותי עכשיו? אצלם את כולכם, ככה סתם, שיהיה נחמד כזה. כן, בטח. אבל אני לא ממש זוכרת מהסרט מה בדיוק עשתה. שירה תקה גרעי היה. באמצע. מצ'קה לפה. לא. קווצ'קה זה כזה. באמצע אז איך אתה? הצד השני. עכשיו תקפלי. לא. הפוך, קחי את היד ריקה ושימי אותה פה על זה. ותעבירי. הצד הרחוק. תחזיקי את שניהם יחד. שנייה. ככה. עכשיו צריך להרים להפוך את זה איכשהו. לא יודע. אני לא יודע, אני רק ראיתי מה היא עשתה, מאיפה אני יודע? הפוך אתה צריך לקפל. בבקשה, בואו, מי שמעוניין. אני מעוניין. כן, אבל בשבילי זה רחוק. תבואי לפה. כן. לא בא לך. מלמטה היא לקחה למעלה. לא, מלמעלה למטה. לא. ואז מלמעלה היא לקחה למטה. מה תשים את הסרט המקביל ונוכל לעזור? באלכסון אבל. לקחה את הפינה היא. רק שזה לא באלכסון? לא זה לא באלכסון. זה בדיוק כמו שאמרתי. לא באלכסון. אבי אני עושה את זה. רגע, היא רק מלי. הגופייה אתה לא תפקיע. למעלה. זה דומה. היית צריך לקפל מלמטה. לא להביא את למטה למעלה. אתם רוצים לעשות? אתה והגברת? לא? אתם לא רוצים לראות? לא, הפוך. לא יודעת. עכשיו מלמעלה. היד הזאת פה. עכשיו מלמעלה. עכשיו מלמעלה. זה לחיים שלי לא תיארתי שזה הצלחה מסחררת. לא, בחלק האלה. ידיים הפוכות. לא מלמעלה, הוא הרי יראה לך שזה מלמעלה, ולא מלמעלה. לא. לוקחת את השעון למטה. לא, אבל מלמעלה. לצד הרחוק של הגוף שלו. לצד הרחוק של הגוף שלו. תשימי את הידיים בצד הרחוק. נכון. זה הוא צודק. לא באלכסון. לא, פה. ככה, עכשיו מלמעלה. לא באלכסון. הידיים כן תעשי אבל, הידיים בסיכול. ככה. הידיים בסיכול. כן. ועכשיו תחזיקי ותמשיכי. יפה. עכשיו חכי. הצלח, נכון? הצלח. בואי לידי. רק שנייה. סליחה. בואי לידי. שון בן המנדה. כל הכבוד. לא צריך להחליף פונקציות. אפשר לשבת. אני מורידה. בחיים זה לא ייגמר. תראו, אתם זוכרים שכאן כתבתי You always know more than you can tell and you always tell more than you can write? עכשיו, אני רוצה לבקש דבר כזה.
לראות שאת עשית את זה ראיתי. בסדר? עכשיו בואי נכתוב מדריך למשתמש. זאת אומרת, מה זה מדריך למשתמש? איך עושים את זה? הוראות הפעלה. כן. הדרך. הדרך הזאת, קודם למצוא רגע, לכו איתי, תזכרו, רק שנייה, תזכרו דבר אחד חברים, הגלגל כבר הומצא, יש כבר גלגל, עכשיו בואו רק נלמד איך משתמשים בו. אז מה את אומרת? אל תעשי, תסבירי. אני רוצה לעשות, תסבירי לי. להשאיר חולצה על השטח פתוח, למצוא בערך כף, בערך זה אמצע, של בגד, לא, תסבירי לי. למצוא את הנקודה, מצאתי. מצאת הנקודה, לקחת את האצבעות מיד, ימין, שמאל? שמאל. כאן? כן. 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 ולקחת מאותו כף בכתף של חולצה, כן, יד הפוכה. הנה, הפוכה? כן. כן, ולקפל את להעביר את הכתף לקצה התחתית, ימני, בצד ימני, ובתנועה חדה כזאת להרים את החולצה ביחד. יפה, ככה? ולהניח? ואחר כך להניח על השולחן. הפוך. ככה? כן, להניח. ולקפל כלפיך, לקפל, כן, ולאשר.